עשרות שוטרים ומתנדבים מחפשים, זה היום הרביעי, אחר טראקוטק, תושבת אשדוד בת 64, שיצא ביום ראשון מביתה ומאז עבדו עקבותיה. לדברי המשפחה, טראקו מתקשה להסתדר בשל היותה דוברת השפה האמרית בלבד. ילדיה מבקשים עזרה בחיפושים אחריה. מי שיש לו אימא, שאכפת לו, בבקשה, זה הזמן לעזור לנו. 4 ימים שהיא נעדרת. אני מבקש בכל לשון בבקשה, מישהו שלשים לב לספסלים, תהיו ערים, אולי מישהי שנפלה ויודעים ואף אחד לא מתייחס. בבקשה, תעזרו לי.